בואנה, אנשים פה כל כך הרבה יותר נחמדים מהמשחקים הקודמים, מה זה? Sliding device. כמובן, יש פה מזחלות שאלה. אמרנו זה זיהה. מה זה זיהה? אתה רואה פה מה זה? הנה, זיהר זה אר. זיהר זה טי. אוקיי. תראה מה זה. יכול לתפוס אותם בהפתעה את המניאקים האלה. לא, תפסתי אותו כבר. צריך לתפוס עוד אחד. גם יש פה את ה-XP ש... תשמע, מטורף. יש כזה. מה זה אופי? נראה לי לא. לוואן שוט מניס על אנדר. אתה יכול לגשת לזה שלך מפה? איזה מטורף זה. למה? לבוקס. מה זה הבוקס? אתה זוכר... שחקת במשחקים הישנים ישנים, נכון? כן. כל ה-Fire Red וכל זה. אז נכון בבתי חולים האלה היה את המחשב? נכון. אז זה זה. אז זה זה. שאתה משם מעביר את ה... את הפוקימונים במחשב ומוציא אותם. את הפוקימונים, כן. אז פה יש לך את זה בכל מקום, תראה. נכנס פה דרך המניו. מטורף. טוב, הלאה. הטכנולוגיה של היום, אני אומר לך. אומר לך. פוקימונים היום זה לא הפוקימונים של פעם. אני אומר, תבדוק אם אתה יכול להעביר את זה ליוזר. לא? או פשוט היוזו היה ממש גרוע. היוזו בינתיים נראה הרבה יותר טוב. לא, הוא ממש לא עבד, תראה לו בקים לא. אתה יכול לבדוק אבל, לא? לא בעיה להעביר את הגיימפייט. לא, לא בעיה. אני לא יכול להשתמש פה ביד.
מה זה, פשוט כמו לחבר פשוט כמה דברים ביחד, אה? איזה פליק פלק לא סיום. צריך לחבר חוטים, לא כלום. שים את זה למעלה ויאללה, אתה מסודר. זה הג'ינזו הזה עכשיו נכנס. מה זה, מלא אנשים יצאים, זה לא טוב. אין לנו ריטנשן. מלא אנשים לא נשאר, לא מצטרפים, כאילו... בוא נראה איפה זה הזה, איפה אמרנו? סרבר אינסייט, בוא נראה. אה, תשמע, אבל הסרבר אינסייט שלנו מטורף. תשמע, 113 weekly visitors, 46 weekly communication, שזה 50% יותר משבוע שעבר. התקנו את זה, בוא נראה. סרבר סטינגס. יש לנו 65% member retention. לא, אני עדיין רואה את השבוע שעבר, 55. הנה, תראה. השנייה אני אעשה... אני שולח בצ'אט. שולח. בבקשה. וואו. נו, רק חסר לנו את ה-20 אנשים. כן. אז רק אצלי זה לא התעדכן משום. מטורף. אני ארשום יאללה. עוד קצת. נו.